הנה, הנה מולך אתה, גושן, תשים את הפנס, ימינה. איפה שאני מהיר? אני אלך אליך. 3-1 ממסוק, איפה שאני עכשיו מסתכל, תלך לשם. איפה שהפנס שלי, תגיד לו. איפה שהפנס? הנה הוא מהיר עליו, הוא מהיר עליו. המסוק מהיר עליו. גושן יש זיהוי? חבר אליו? כן. חיובי יוסי, חיובי יוסי. מצב בסדר? כן, האופנוע הפוך, הוא מחזיק בחרטום, הוא במים, הוא בסדר, הוא קצת מבוהל, אבל הכל בסדר. תראה מה נעשה, חכה שנייה, תחזיק רגע את זה. לאט לאט לאט, עזוב את האופנוע, עזוב את האופנוע, תחזיק את זה. יפה, אחד, שתיים.